מאחר. הנה הוא. חייב להתגלח. אין, יש לי שריטה. אני מפשיטה גברים מהזקנים שלהם. כל גבר עם זקן שעובר לידי, ישר אני מדמיינת איך הוא נראה בלי. לא בקטע של פנטזיה, בקטע של מה נסגר. טרנדים באופן כללי זה דבר נוראי. מישהו עושה משהו, אופה, למחרת כולם עושים אותו דבר. קופים. עשה סרטון הקופים? זקנים. טרנד מ-2014. לא רואים פנים. לא, אליה, אני באמת לא מבינה איך חיים עם זה פרקטי, איך מתנשקים עם זה, איך אוכלים עם זה מרק, הבורקס עם הסומסום בסוף היום. לא, אין סומסום של בורקס, אם אתה אוכל פשוט. והריחות. אתה נכנס למעלית, מישהו נכנס איתך, עושה מה שעושה, זה לוחד את זה. הזקן סופג, ואתה צריך לבשם את זה ולתחזק את זה, ועוד עבודה. אורית, אני כבר רואה את הטוקבק. אורית דבון צריכה להפסיק להגיד לנו מה לעשות. אני רק רוצה להבין למה אתם מגדלים זקן. כי אנחנו יכולים. מה, כאילו בקטע של יו, אני גבר גבר, מלא טסטוסטרון, תראו. אבל את באמת רוצה לדעת, זה בגלל גבי אשכנזי. שדעת, הכל התחיל כשהייתי חייל צעיר, וצהל יצא פקודה שאתה יכול לחתום על אישור זקן, כל עוד אתה לא מתגלח, כאילו, לכל השנה. וחתמתי, כי שדעת, אתה רוצה עוד כמה דקות לישון בבוקר, וזה לא כיף להתגלח, אז חתמתי. וזה בזכות גבי אשכנזי, שהיה רמטכ"ל. וכבר היו תקופות שהייתי בלי זקן, אבל... לא, אם זקן מרגיש לי יותר טבעי, זה מי שאני, זה לא טרנד. אבל אליה, אתה כבר לא בצבא. מה עוד? אני חושב שזה קשור לחוסר ביטחון משתק. כאילו, הזקן זה סוג של חומת ביטחון ביני לבין העולם, כדי שלא יראו את הנשמה שלי. השחורה. איך הם נשים? את יודעת, הם דווקא אוהבות את זה. נראה לך? אז תן לי לספר לך משהו, אליה. מחקר ענק שבדק מעל 8,000 נשים, מצא שנשים אולי מחבבות זיפים, אבל זקן בין 100 לחודש כבר ממש לא סקסי בעיניהן. מסתבר שכשאישה בוחרת בגבר עם זקן, היא לא רוצה לבלות איתו, היא רק רוצה להתחתן. כן, זה אבולוציוני, הזקן מעניק לגבר מראה תוקפני, ולכן בתת מודע האישה בעצם רוצה להגן על הצאצאים. אז מה היה לנו? בורקס, מרק, נשיקה, ניחוחות, לא סקסי. זה לא בשבילי, בשבילך, אליה. מושלם. ותשלמי על זה.